לביבה חמה בסופגניה, בואו ילדים אל החגיגה, נרוץ סביבונים והשמחה רבה, נשיר ונספר על כל הניסים ועל הנפלאות של המכבים. בבי היא סבתא נהדרת, לנו מבשלת ודואגת. בחג החנוכה המון מתנות לנו היא קונה. בואו ילדים אל החגיגה, נרוץ סביבונים והשמחה רבה, נשיר ונספר על כל הניסים ועל הנפלאות של המכבים. אז בואו ילדים אל החגיגה, נרוץ סביבונים והשמחה רבה, נשיר ונספר על כל הניסים ועל הנפלאות של המכבים. כן, בהחלט, הארי, 20 קילוגרם עגבניות. לא, זה חייב להיות תפוחי אדמה. איפה המשקפיים שלי? בכל אופן, זה 20 קילוגרם תפוחי אדמה, 10 קילוגרמים תפוחי עץ, 9 עופות, 8 נרות ו12 סביבונים. ובכן, הם עוד לא הגיעו. הנכדים שלי, זק ומאפין, אמורים להגיע בכל רגע לחנוכה. אני באמת מקווה, הארי. חג חנוכה שמח גם לך, הארי. כן? האם את גברת בבי? כן, ואני מקווה שאתה הנער השליח מחנותו של הארי. כן, גברתי. יש לי כאן משלוח של תפוחי אדמה, תפוחי עץ, עופות, נרות וסביבונים, אם כך אומרים זאת. מזל טוב. כן, בעצם מה את עושה? מכינת מסיבת ראש השנה? לא, אנחנו מתכוננים למסיבת החנוכה שלנו. זה נשמע מעניין. לכבוד מה אתם חוגגים את החנוכה? אומרים חנוכה חמוד, חא. ובכן, בחג הזה כל בני הבית והחברים מתכנסים לחגוג את עצם היותנו יהודים. את תרבותנו, את ההיסטוריה שלנו. אנחנו משחקים במשחקים, שרים שירים, מדליקים את הנרות ואוכלים לביבות. אתה מוזמן להצטרף אלינו. זה נשמע נפלא. עליי ללכת הביתה למסיבת ראש השנה שהמשפחה שלי עורכת הלילה. אם כך גם לך יש מסיבה. כן. ומה אתם עושים בדברים האלה שנראים כמו כובעים הפוכים? הדברים האלו הם סביבונים, ובהם אנו משחקים בחנוכה. אתה רואה? מסובבים אותו, ובכל צד כתובה עליו אות אחרת. יפה. אלו אותיות עבריות. ראה, מסובבים את הסביבון, כך? ואם נתקבל את האות ג', סימן שזכית במשחק. זה באמת נשמע משעשע. ומה אתם עושים בשמונת הנרות האלה? ובכן, אנו מדליקים את הנרות בשמונת לילות החנוכה. נר אחד בלילה הראשון, 2 נרות בלילה השני, וכך ממשיכים עד הלילה השמיני. הנרות מסמלים נס שאירע לעם היהודי במלחמתו על חופש הדת. ובכן, כמו שכבר אמרתי, הייתי רוצה מאוד להישאר ולחגוג איתכם, אבל... לא, חכו לשעת הארוחה. אנחנו מצטערים. גברת בבי, השניים האלה הם קרובי משפחה שלך? לא, אבל אנחנו כמו משפחה אחת גדולה. אני מנהלת כאן בית הערכה, ואלה האורחים הסוחרים כאן חדר. כולנו משתתפים בעבודות הבית ואוכלים יחד ארוחת ערב. הארוחה, כמעט שכחתי. כדאי שאתחיל להזדרז. קח מעט גל תמורת המשלוח שעשיתי. מה זה גלד? אינני מבין אף מילה אחת. האם זו מילה בשפה העברית? זו אינה עברית, אלא יידיש. גלד פירושו כסף. כן. תודה רבה לך. בילוי נעים במסיבה הערב. תודה, וחג חנוכה שמח, גברת בבי. תודה רבה. ביי, להתראות. אני מקווה שנכדיי יגיעו בקרוב. זמן רב לא התראינו. הלכנו לאיבוד. רגליי כואבות. אל תדאגו, בקרוב נגיע לבית הערכה של בבי. כן. בביתה של בבי, בביתה של בבי, אם אוהב אתה ללמוד, אז תלמד לאהוב מקום שעליו אני חושב. כן, בביתה של בבי, בביתה של בבי, זה לאכול עם קרנף ואפילו עם עכבר. בביתה של בבי. בכל חג יהודי תמצא אותנו שם, חוגגים ביום ובלילה, לומדים מנהגים יהודיים ואוכלים כל מה שמסביב.
דודך ובן זוגך לביתה של בבי. עורכים מסיבה לכבוד החנוכה נדקה את המנורה! נבריק את השופר! בביתה של בבי. בביתה של בבי. יש מקום לכל כבשה ועז! או אחר! בביתה של בבי. בביתה של בבי! ובשקיעת החמה אנחנו מדליקים את החנוכיה. כן, גם סבי וסבתי נהגו לעשות זאת. הגענו! ואנחנו אוכלים חביתיות ולביבות תפוחי אדמה נפלאות! כן, גם אנחנו אכלנו דברים טעימים. הם נקראים לביבות תפוחי אדמה, ועכשיו בואו ונלך לבבי. חכו רק רגע, אנחנו גם משחקים במשחקי חנוכה נהדרים בכל מיני סביבונים. מדוע לא ניכנס פנימה לראות את בבי? ואנחנו גם נותנים מתנות נהדרות. בשנה שעברה בבי נתנה לנו את הכובעים האלה. נכון שהם חמודים? וואו, והם תואמים. אלה הכובעים היפים ביותר שראיתי מעודי. גם הכובע שלך יפה, צ'סטר. עכשיו בואו. כן, אבל הכובע שלי אינו מתאים לשלכם כלל. הכובע שלי מכוער ממש. כובעים! בואו לקנות כובעים! כובעים גדולים, עגולים, כובעים מחודדים, כל מיני כובעים! תנו לפני שיגמרו! נפלא, אני אקח לי את זה. את זה שם? כן, כן, בדיוק, אקח אותו. בחרת בכובע היפה ביותר? נוציא אותו מהרמה. 1, 2, 3, בבקשה. הולם אותך ביותר. תודה. כובעים! כובעים! בואו קנו כובעים! ועכשיו אפשר ללכת לפגוש את בבי שלכם. מזל טוב. או, תראו, לא שמנו לב שכל הזמן עמדנו בחזית בית הערכה של בבי. תמיד אמרתי להוריי שאני רוצה אח. כן, מה אתם רוצים? באנו לכאן כדי לראות... לא רוצים. חכו, תנו לי לטפל בזה. מה עכשיו? סלח לי, אפשר בבקשה? בסדר. תנו לי קופסה אחת של עוגיות שוקולד. קופסה אחת של עוגיות שוקולד, אחפש את העיפרון כדי לרשום את או, ההזמנה. צ'סטר, אנחנו לא מוכרים עוגיות. ואנחנו גם לא נכנסים פנימה. אבל הוא אמר שהוא רוצה קופסת עוגיות רק רגע, יש לי רעיון. שוב אתה. אפשר להיכנס? לא, אנחנו עסוקים. אבל אני יודע את הסיסמה הסודית. איזו סיסמה סודית. אני לא יכול לומר לך, זה סודי. לא ידעתי שיש סיסמה סודית בכלל. מובן שיש, אי אפשר להיכנס פנימה בלעדיה. אם כך, איך נכנסתי? אולי הייתה כאן טעות? היי, מישהו מכם יודע את הסיסמה הסודית? אנחנו לא יודעים. טוב, מי שלא יודע את הסיסמה שיצא החוצה. החוצה! בסדר, נצא החוצה, אוקיי, כן. תיכנס, לצאת. עכשיו הכל מסודר. תגיד לי דבר אחד, הייתה בעיה עם הכיסא? אנשים ישבו עליו. זה לא בסדר בכלל. תפסתי אותו, אל תדאג. כן, אני אסדר זאת. אל תדאג. אל תדאג. אמרתי לך שזה בסדר? איפה את, בבי? לשים אותו בסיר? זה תפוח אדמה. לא, את שים טועה. אותו שם. תני לי את זה. האמיני לי, אני מבין בזה. נהגתי להכין לביבות במקצועיות רבה. אתה מתכוון לומר שהיית פעם טבח? טוב לראות אותך, אתה זקוק לתספורת. ילדתי המתוקה, התגעגעתי אלייך. בבי! מי אתה? זה צ'סטר? צ'סטר, זאת בבי? בבי! נעים להכירך, חבר. הכירו את אנטון. אנטון, אלו נכדיי הצעירים, זק ומאפין. וזה חברם צ'סנר. צ'סטר.
צ'סטר. נעים מאוד להכיר אותך, אנטון. גם לי נעים. אנטון ואני מכינים עכשיו לביבות תפוחי אדמה למסיבת החנוכה. אני מצפה להדלקת הנרות בחנוכיה. יקירתי, הערב נדליק את כל הנרות בחנוכיה, משום שזה הלילה האחרון של חנוכה. סבתא, אנחנו לא נחמיץ אף אחת ממסיבות החנוכה הנפלאות שלך לעולם. טוב, עדיין יש הרבה לעשות. אני יכול לעזור? כמובן, אתה יכול לעזור לי להכין את לביבות העגבניה הנפלאות שלי. לביבות עגבניה? אמרתי לאנטון שאלו אינן לביבות עגבניה, אלא לביבות תפוחי אדמה. מה פתאום, אני יודע הכל על לביבות. אנחנו נכין אותן בדרכי שלי, וכולם יאכלו הערב לביבות עגבניה. איך? זה לא נראה לי. מבין, הוא מומחה ללביבות. כך לפחות הוא טוען. נכון. אם כך, מדוע לא תכין אתה את לביבות העגבניה שלך, ואנו נכין לביבות תפוחי אדמה, ואז כל אחד ואחד יוכל לבחור. זה רעיון גרוע. כולם צריכים לאכול את הלביבות שלי. בואו ילדים, אראה לכם את חדריכם. בואו הנה. בסדר, אנטון. מה אני צריך לעשות? אני אראה לך. איש אינו יודע להכין לביבות כמוני. בשנה שעברה הכתיר אותי הקולבו של ברונו בתואר טבח השנה. זה נראה טוב. ילדים, כשתסיימו, תלו בבקשה את הקישוטים שהכנו. הכל צריך להיות מוכן למסיבת החנוכה. הכל יהיה מוכן, בבי. איך את מתקדמת, זלדה? אני מקווה שהיא לא ויתרה על עבודתה הקבועה. מה פין? קלף את העגבניות צ'סטר ונוכל להתחיל. בסדר, אנטון, בסדר. אתה עומד ללמוד איך מקצוען עובד? כולם יאהבו את לביבות העגבניה שלי. כן. בכך נוכל להיפטר סוף סוף מלביבות התפוחים האלה. אבל אנטון, מה רע כל כך בלביבות התפוחים האלה? ובכן, דבר ראשון, הן כבר לא באופנה. כל הטבחים הגדולים בפריז כבר משתמשים מזמן בעגבניות האלה. באמת? כמובן, עלינו רק לשכנע את שאר האנשים שעדיין חושבים אחרת להצטרף לעידן העגבניה. ואני אהיה הטבח הגדול מכולם, הכל יעשו כמוני! כמוני, עשו כמוני, בכפר ובעיר יעשו זאת כמוני. אני חכם גדול ונהדר, וכמובן אנטון. וגם ישר אם לא הבחנת. אני נותן פקודות לכולם, וגם לבבי כמובן, אך מישהו צריך גם להפסיד, וזה לא יהיה אני, תבין כמוני. עשו כמוני, בכפר ובעיר יעשו זאת כמוני. כמוני ילדונת, עשו כמוהו. רק כמוני, בכל כפר ועיר יעשו כמוני. תראה מה עשית. זרוק לי מקליט בבקשה. אני מצטער. הנה כך. מקליט. מקליט. עלה בדעתי רעיון. כולם עסוקים כל כך בהכנות איפה כולם? ילדים, מדוע אינכם עולים לחדר שלכם? עליי לברר מה קורה כאן. מה זה יכול להיות? שיר השקט, כל הטובים לביבה טובה, נייר ויפרון. הנה בא, פיצוחה! מה? טרמפלינו! חמאת בוטנים. על מה אתם מדברים? אנחנו מנסים לנחש את הסיסמה. סיסמה? טוב, התקרבו כולכם לכאן.
הקשיבו, אני בטוחה שהמשחק הקטן שלכם משעשע מאוד, אך כולנו רוצים מסיבת חנוכה מוצלחת הלילה, נכון? אז מדוע שלא ניכנס כולנו הביתה? נפסיק עם המשחקים ונתחיל להתכונן למסיבה. קדימה, 3, 4. עכשיו אני הם נרגשים כל כך. אני נורא רעבה, בטן שלי נדבקת לגב. או בבי, הכל חגיגי ויפה כל כך. מדוע לא נחגוג את חג החנוכה כל לילה? מאפין, את חנוכה חוגגים רק 8 ימים בשנה, אך בכל יום יש הרבה לספר ולזכור. בחנוכה אנו זוכרים את המכבים הגיבורים שלא נתנו לאויביהם לקחת את אמונתם. כששליטי הממלכה פסקו שעל היהודים להתנצר, הם על דעתם עמדו ולא חשבו לוותר. 8 לילות נדליק נרות, המראה כל כך יפה. נדליק את נרות החנוכיה, זה מראה כה יפה. וכך מדליקים אנו נרות, שרים וחוגגים על עצמאות עמנו, אנו תמיד מספרים. בחנוכה נשב יחד ונחלק בכל, ולא תהיה עוד אפליה בכל העולם. 8 לילות נדליק נרות, המראה כל כך יפה. נדליק את נרות החנוכיה, זה מראה כה יפה. כל נר שדולק מספר כה רבות על נס החנוכה ועל כל הנפלאות. 8 לילות נדליק נרות, המראה ספר כה רבות. נדליק את נס החנוכה ועל כל הנפלאות. 8 לילות שדולק נרות, המראה ספר כה רבות. אתם מנהרים את זה שם. נו, בוא נראה את זה שם. תן לי, הנה היד שלי. מה? ממש! מה קרה? מקלי, את זה תשימי לך, כן, כן. אני תקוע כאן עם הסולם. הדבר הראשון שעליך ללמוד בקשר לסביבונים הוא שעליך להיות בעל אצבעות כדי לשחק בהם. את הסרט הזה, אנחנו נשים את זה יפה, מתוח, נראה? זה ימצא חן בעיני בבי. יפה. עכשיו תן לי לשים את זה כאן. כן. יוצא מן הכלל. תקשיבו כולם, התקרבו לכאן. הטבח הטוב ביותר, אנטון, גאה להציג לפניכם את מבחן טעימת הלביבות. היי, צ'סטר, מה אתה עושה? אני עושה דבר חשוב מאוד. אתה מבין, אנטון ואני, אנחנו מכינים... אנטון, מה בדיוק אנחנו עושים? אנחנו עומדים להראות לכם שאנשים בעלי הבנה וטעם טוב מעדיפים את טעמן של לביבות העגבניה שלי. הם אולי מעדיפים את טעמן של הלבבות שלך מטעמן של לביבות סבון. עוד נראה. שימו לב כולם, קודם כל טעמו מן הדוגמאות הנפלאות הללו, ולא תאמינו כלל שאלו לביבות העגבניה שלי. נכון, נכון. קדימה, התחילו לזלול. הן טעימות. איזה לביבות טעימות, בטח.
הם מאוד מתלהבים מהלביבות, אנטון. מובן שמתלהבים. אתם יכולים עכשיו לעבור לדוגמאות מהסוג השני? בבקשה, קדימה, איכלו. אלו אינן לביבות. לביבות אימון. מה זה בכלל? מה זה? זה גרוע, אנטון. אתה יכול לקרצף את הרצפות בזה. הרי התוצאות לפניכם, רבותיי. 73% מהתואמים בחרו בלביבות שלי. 82% לא טעמו מהם כלל. יפה. אם כך, מעתה תאכלו כולכם את הלביבות שלי. כן, אותם למכור לעכברים בחוץ. אפילו העכברים לא מיואשים עד כדי כך. סביבון סוף סוף סוף, חנוכה וחטוף, חנוכה וחטוף, סביבון סוף סוף סוף, סוף לסוף טוב בחונס גדול היה פה, סוף לסוף טוב בחונס גדול היה פה. היי זק, בוא לכאן. אנחנו משחקים בסביבונים. רוצה לשחק איתנו? אנטון... וראית? זה בוודאי הסביבון בעל המזל הגדול ביותר בהיסטוריה. נכון שזה נפלא, עשיתי אותו בעצמי, הסתכל. רק רגע, אנטון, רשמת את האות ג' על כל צדדיו של הסביבון. הוא שלי ואנחנו משחקים בשיטה שלי. אבל אתה מרמה. בכל צד של הסביבון צריכה להיות אות אחרת. ומה אילו היו עושים כך כולם? אז לא הייתי משחק, אני אוהב לזכות. לא, אתה לא מבין, אנטון. אתה רואה למשל, בצד הזה יש נון. רגע, חכה רגע, יש אות שונה בכל צד. נון! חשבתי שנון מסמלת נוצרי. ובצד הזה יש ה', והה' מסמלת את היפופוטם! לא, ה' מסמלת את המילה העברית היה, דבר שקרה פעם. אני מבינה! הנוצרי היה על ההיפופוטם. בבי! כן, זק. בבי, תוכלי להסביר להם את משמעות האותיות שעל הסביבון? כמובן, על הסביבון צריכות להיות 4 אותיות כדי להזכיר לנו את הנס שהתרחש. נס? כן, הסתכלו. נון, ג', ה', שין. משמעותן של אותיות אלה היא נס גדול היה שם. איפה בבי? זה קרה בארץ ישראל, בעיר ששמה מודיעין. הכל החל בשנת 167 לפני הספירה. בת כמה היית אז, בבי? מה פיל? יקירתי, כל זה קרה בזמנם של אבות, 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 אבותינו. כן, יהודי ששמו מתתיהו וילדיו פתחו במרד נגד אנטיוכוס, משום שלא הניח להם להישאר נאמנים לדתם. הוא לא נתן להם להיות יהודים? בדיוק כך. הוא רצה שכולם יאמינו בדת ובתרבות שלו, בדת היוונית. אלילים רק ב3 דרקמונים, אלילים של השליט, קנו כל הודו בשלטון, וזה יימשך כנראה 2000 שנה לפחות. כמה נשארו לך? בוא נראה, נשארו לי בערך 500 אלילים. אנטיוכוס אמר לנו שנוכל לעשות הון מהסיפור הזה. זו האופנה האחרונה, כך אמר, אבל כשאתה רואה את רוב היהודים, כאן לא מתאמינים בזה כלל. אני חושב שהם דווקא נחמדים מאוד. גם אני חושב. היי, אתה שם, גמל עלוב. אתה באמת אוהב את זה? אוכל גמלים, אוכל גמלים! רק 5 דרקמונים, רק 5 דרקמונים! בואו, קנו! שקט, בבקשה. השליט הנאצל אנטיוכוס יעלה לבימה להשמיע את הכרזתו. אבל אנחנו חייבים להקשיב לכל ההכרזות שלהם? אנחנו נשמע, אך איננו חייבים להקשיב. שקט, אבקש מכולכם שקט. שליטכם הגדול והנאצל אנטיוכוס עומד לעלות על הבימה ולקרוא לפניכם את הצהרתו. שקט שם. כל מי שיעשה בעיות יעצר. ואף יעונה קשות. כן. ובנוסף, יהיה חייב להקשיב להכרזות של אנטיוכוס כל היום. כך טוב יותר. ועכשיו, בלא הפרעות נוספות, אני קורא לבימה את שליטכם הנערץ, אנטיוכוס אפיגניה. תודה לכם, אתם נהדרים.
אתם יודעים, אני אוהב את היהודים, אני באמת אוהב אתכם, ולכן אני רוצה שתהיו יוונים. ליוונים יש כסף רב, יותר אדמה ושעשועים רבים, ובכן, מה דעתכם? אקרא לפניכם את ההצהרה. נתחיל בכמה דברים שעליכם לזכור תמיד. הבה נראה, אפתח ברשימת הדברים שאסור לכם להאמין בהם עוד. תיבת נוח לא צפה על פני המים. יום כיפור איננו יום של תענית. אברהם לא איבד את משפחתו, ולבסוף אנטיוכוס כל הכבוד לו. הם אוהבים אותך. כן. את חגיגת בר המצווה אסור לכם לחגוג. התורה עליכם לשכוח שנכתבה כלל. נרות אסורים עליכם מעתה להדלקה. תפילה אסורה בהחלט מלבד לאלילים היווניים. במילים אחרות, עליכם להניח לכל השטויות היהודיות שלכם. אולי אקצר ואקרא בפניכם את הדברים שמותרים לכם. אתם יכולים להיות יוונים. נסו, זה ימצא חן בעיניכם. ואז יום אחד אוכל להסתכל על פני כל הארץ הגדולה שלכם. שלנו, ולומר מה שאני רואה שייך לי. האם נצטרך ללבוש את התלבושות המוזרות שלכם? כמובן. ונוכל לקבל מושבים טובים באולימפיאדה? אתם תקבלו הכל. ועכשיו לזמן מוגבל בלבד, אתם יכולים לרכוש את אחד מאלילי אנטיוכוס הנחמדים האלה, מכיוון שעליכם להתפלל עליהם בכל יום. המחיר עתה נמוך במיוחד, אליל אחד ב3 דרקמונים בלבד. לא! תתפכחו! יהודים אינם מתפללים לאלילים, אינכם יודעים זאת? אתם לא יכולים להפסיק להיות יהודים רק משום שהוא רוצה בכך. זו איננה סיבה שתפסיקו להיות יהודים! זו סיבה טובה יותר? כל מי שמאמין באלוהים, שיבוא אחריי! וכך נאלצו מתתיהו וילדיו לעזוב את העיר. אך יותר ויותר אנשים הצטרפו עליהם למחנה שהקימו בהר. ובמהרה היו לצבא חזק דיו להילחם על חופש דתם ועל הזכות להיות עצמם. במשך שנים רבות חשבו שהיהודים מוזרים. ניסו לשנות את דעתם, לעשות אותם יוונים. הם קלעו אותם, שינו לבושם, הטרידו ובלבלו את דעתם. אך מאותו זמן חשוך למדו היהודים שיעור מאוד מאוד חשוב. היה אתה ולא חשוב מה שאומרים. היה אתה בכל הדרכים, אדם אחר איננו אתה. לפני שתסתכל עליי, הבט בך והיה אתה. היה אתה, אפילו אם תהיה שובב, היה אתה ואז תהיה כוכב. אדם אחר איננו אתה. לפני שתסתכל עליי, הבט בך והיה אתה. אתה יכול לעקוב אחרי אופנות מתחלפות ולשנות דעות עם חלוף העונות. אתה יכול לדעתך לעבוד, להיות יחיד ומיוחד, ולא לתת לאיש בדרכך לעבוד. היה אתה ולא חשוב מה שאומרים. היה אתה בכל הדרכים, אדם אחר איננו אתה. לפני שתסתכל עליי, הבט בך והיה אתה. הבט בך והיה אתה. היי, זה היה כיף אמיתי. צ'סטר, אתה מחמיץ את הנקודה המרכזית. טוב, מי רוצה להכין איתי רוטב תפוחים? אני רוצה. אז בואו נלך. מה עליי לעשות? הדליק את התנור באש גבוהה. הנה. עכשיו הקשיבו כולכם. כן. קרנף, אתה תוציא את הגרעינים מהתפוחים. בסדר, בבי. זק, אתה תחתוך. כן, בבי. מאפין, ערבבי. טוב, בבי. צ'סטר, יקירי, תוריד בבקשה מעל הראש את כובע הקרנף שלך ונתחיל לעבוד. מוכן, קרנף?
כן, בבי. 1. ישר באמצע. 2. 3. בבי, גם אני יכול לנסות ולעשות זאת? אתה יכול לנסות. טוב, מוכנים? 1. וואו. צ'סטר, 2. משמעות החג היא להיות מי שאתה באמת. אני בטוח שטוב להיות קרנף, ודאי שזה טוב. אך להיות מי שאתה באמת זה טוב יותר. בבי, לא סיימת לספר לנו את הסיפור. מה קרה למטאטוהו וילדיו? מתתיהו יקירה. ובכן, הוא מת. אבל בנו יהודה ושאר האנשים שהלכו בעקבותיו נודעו במהרה בשם המכבים, משום שהיו לוחמים חזקים ואמיצים. האויב שנגדו לחמו המכבים היה אף הוא חזק וגדול, והמכבים לא תמיד זכו בקרב ובניצחון המיוחל. הארוחה מוכנה. אני מקווה שלא אוכלים שופשועית. לא, 1. נותרה שורית 1. תן לי את הקערה, תן לי את הקערה. תן לי את זה. אני הייתי ראשון. אני רעב יותר. טוב, סליחה. הפסיקו! די לריב! אם נילחם בינינו לעולם לא ננצח במלחמתנו האמיתית. יהודה, הם רעבים. אינך רואה? איך אתה יכול להוביל חבורת לוחמים רעבים לקרב כה קשה וחשוב? איך יכול אני? עדיף שאומה שלמה תרעב למזון רוחני, כלומר לחופש? את מוכנה לראות את עצם קיומנו נמוג אל תוך החלל כאבק ברוח? יהודה, כולנו רוצים את אותו הדבר עצמו. התכוונתי לומר אני יודע, אני מצטער. היי, מי זה שם? זה ידיד! הגיעה הספקה מהכפר! וכשכבר כמעט איבדו את כל כוחותיהם וכמעט נואשו, נזכרו המכבים שהקרב שהם מנהלים אינו לעצמם בלבד, אלא לכל היהודים ולמען עתיד טוב ובטוח יותר. ועכשיו, חבריי הרעבים, כדאי שנתחיל לעבוד, אם לא תהיה לנו ארוחה. עדיין לא סיפרת לנו על הנס, בבי. כן, בבי, ספרי לנו על השמן הבוער. כן, אני כמעט יכולה להריח אותו עכשיו. גם אני, בבי. היי, משהו נשרף, הסתכלו. לא. מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה אתה מנסה לעשות, ילדי המבולבל? זוזו הצידה. אני פוחדת, בבי. זהו, אין עוד סיבה לדאוג. מה בדיוק אתם עושים כאן? תראו, הרסתם לי את הלביבות המשופרות שהכנתי. לי הן נראות יותר כמו מצה שרופה. אנטון, שכחת את המרכיב החשוב ביותר. הסיבה שאנו מכינים לביבות היא שאנו רוצים לזכור את הנס. ומה קרה, ידידיי? השמן! אני לא משתמש בשמן כשאני מכין לביבות. אם כך אינך חוגג את חנוכה באמת, אנטון. ואתה אינך מכין באמת לביבות, נכון צ'סטר? נכון, אנטון. הקשב, אנטון. אני חושבת שכדאי שתקשיב לסופו של הסיפור. בואו ניכנס לחדר האוכל ונערוך את השולחן. בואו, חמודים. יהודים רבים מתו במהלך הקרב הקשה על חופש הדת. אפילו יהודה המכבי הלך לעולמו. אך היהודים המשיכו ללחום באומץ. לבסוף, לא יכלו עוד הלוחמים היוונים לעמוד בעוצמת המרד ונכנעו. וכך אילצו היהודים את צבא היוונים לעזוב את ירושלים. זה היה ניצחון גדול של חופש האמונה, אך עם זאת הנזק שהותירו היה רב. זה בלגן. היינו צריכים לבקש מהיוונים לנקות קצת לפני שעזבו. אולי נוכל להשתמש בבניין העומד שם? לא! זה המקדש שלנו! והמקדש הוא חלק מההיסטוריה שלנו, וחלק מהמסורת שלנו. זה המקום, אנחנו מתפללים, ובו אנו זוכרים את חגינו. בואו חברים, בואו נתחיל לעבוד! מה הקשר בין הסיפור הזה לבין השמן? ובכן, לפי מה שמסופר בתלמוד, לאחר שגמרו היהודים לסדר את בית המקדש, נמצאה בו כמות שמן שהיה אפשר להדליק בה את המנורה לילה אחד בלבד. לכן שלחו שליח להביא עוד שמן.
אך המסע היה ארוך וקשה, 4 ימים תמימים. השליח לא יכול בשום פנים להספיק לחזור עד היום השמיני. והנה, גם ביום השני המנורה המשיכה לדלוק בבית המקדש. ביום השלישי עדיין דלקה המנורה בבית המקדש. גם ביום הרביעי, החמישי והשישי עדיין דלקה המנורה. ביום השביעי והשמיני באורח פלא המשיכה המנורה לדלוק. ולזכר הנס הזה אנו מדליקים חנוכיה, שהיא מנורה מיוחדת. בכל יום במשך 8 ימים מוסיפים עוד נר לזכר הנס הגדול שאירע שם. טוב, הגיע הזמן להדליק את החנוכיה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. זה היה יפה. 8 לילות נדליק נרות, המראה כל כך יפה. נדליק את נרות החנוכיה, זה מראה כה יפה. כל נר שדולק מספר כה רבות על נס החנוכה ועל כל הנפלאות. 8 לילות שדליק נרות, המראה כל כך יפה. נדליק את נרות החנוכיה, זה מראה כה יפה. טוב, חברים, בואו נשב ליד השולחן. מדוע אינך מצטרף אלינו, אנטון? כן, בוא, אנטון. הכל נראה טעים כל כך, ואני גובעת ברעב. אני לא רוצה לשבת איתכם. הלביבות שלכן אינן טובות כשלי, ואיני מוכן לאכול מהן. חוץ מזה, חנוכה הוא חג טיפשי. להדליק נרות או לסובב סביבונים, אני מעדיף להדליק זיקוקים ולשחק במכוניות. אלו דברים שאני באמת אוהב לעשות. בוא, צ'סטר, בואו נלך להשתולל קצת. אנטון, רציתי לומר בוא, לך צ'סטר, אני מחכה. אנטון! כל היום ניסיתי להתאים את עצמי וחיכיתי את האחרים. כך לא מתנהגים המכבים. עכשיו אני יודע שכל שעליי לעשות הוא להיות אני עצמי וגאה במה שאני. אני יהודי ואני אוהב את חג החנוכה. כשאנחנו מדליקים את נרות החנוכיה אני מרגיש טוב, ולכן אני מתכוון להישאר כאן ולחגוג את חג החנוכה עם כל חבריי. צ'סטר, היית פשוט נפלא. כן, צ'סטר, כולנו גאים בך מאוד. אתה באמת מבין עכשיו את משמעותו של חג החנוכה? כן, אבל אני מקווה שלא פגעתי ברגשותיו של אנטון. הוא יתגבר על כך. צ'סטר, אתה זוכר שבדרכנו לכאן זרקת את הכובע שלך לזבל? כן, זה היה כובע יפה ממש. חשבתי שאולי תרצה בו, אז שמרתי אותו בשבילך. באמת? כן, הנה, שים אותו על הראש. אתה, זה לא חשוב מה שאומרים היה, אתה אחר איננו אתה, לפני שתסתכל עליי, הבט בך ואהיה אתה. חשוב
עליי, הבט בך ואהיה אתה. הבט בך ואהיה אתה. באמת יש לזה ריח טוב, אולי בכל זאת אצטרף עליכם? אני יכול לטעום מזה ולומר לכם הכנתי איתם. הם אוכלים ואנחנו נשארנו פה בחוץ. אני מקווה שהם לא התחילו לאכול בלעדינו. הם התחילו. אינני זוכרת שנאלצתי מעולם להשתמש בסיסמה כדי להיכנס. ובכן, אולי ננסה את גימבל. כן, גימבל. נעשה אתה גימבו. אני ניסיתי בפעם הקודמת. בסדר גמור. גימבל! גימבל! מה? כלום? כלום. ידעתי שזה לא יצליח. זה בסדר. לכל הרוחות. עכבר! עכברים? למי אתה קורא עכבר? לא התכוונתי, באמת, חג חנוכה שמח.